במהלך הפרסומות הצטרפו אליי דוקטור רוזי בר חנן ואבי ציטרשפילר. שלום לכם. שלום, שלום. מסתבר שבריאות השיניים של ילדים ופעוטות מתחילה הרבה לפני שהן צומחות. כבר בתקופת ההיריון מתחילה ההשפעה של האם על בריאות ותקינות השיניים של העובר. מתי מומלץ להתחיל לצחצח שיניים לפעוט? והאם פעוטות עלולות לסבול מהששת? כדי שלא נשאר רק עם השאלות, נמצאת איתנו דוקטור רוזי בר חנן, רופאת שיניים לילדים. אנחנו נדבר על הפטרוזיליה הזאת אחר כך, ואם היא בריאה לשיניים או לא בריאה לשיניים. אבל מתי ההורים צריכים להתחיל לדאוג לבריאות של השיניים של הילדים שלהם? בוא נתחיל כבר בתקופת ההיריון. האם צריכה לשמור על בריאות תקינה של השיניים שלה. אין מבחינת הרגלי תזונה, אין מבחינת היגיינה, טיפול סדיר אצל רופאי השיניים. כידוע, הדבקה ראשונית של חיידקי הששת בתינוקות היא מההורים או מהמטפלים הסובבים. כך שהחשיבות היא מאוד גדולה. כלומר, הילדים נדבקים בהששת מההורים או מהמטפלים בהם? כן, בחיידקי הששת, כן, הדבקה ראשונית. אז איזה פעולות אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את אותה הדבקה? קודם כל שההורים הלכו לטיפול, אבל... אנחנו צריכים להימנע מלהכניס מוצץ לפה ההורה ואחר כך לפיו של התינוק, נשיקות בפי התינוק, נשיקות בידיים, הרי כל דבר הם מכניסים אחר כך לתוך הפה. כלומר, לא לנשק את התינוק. לנשק, לא בפה. ולא להכניס את הידיים שלו. אבל אם נתנו נשיקה בידיים, או אם הוא מכניס לנו יד לפה, זה הרי תינוק באופן טבעי דוחף ידיים לכל מיני מקומות. להשתדל להימנע, וכשבריאות השיניים היא טובה מלכתחילה, הסיכוי שתהיה בעיה היא מופחתת. לכן כל כך חשוב להקפיד על היגיינה ועל שמירה נאותה של בריאות השיניים, של ההורים. חיידק שנמצא אצל ההורים בפה, חיידק הששת, אפשר להיפטר ממנו, או הוא כל הזמן יצמח ויצמח ויופיע שוב? אפשר לתת איזה אנטיביוטיקה או איזה טיפול שלכם שיכול לנטרל אותו לחלוטין? ברגע שאנחנו מטפלים באופן סדיר, ההיגיינה שלנו טובה, התזונה שלנו מאוזנת, אין לנו חורים פעילים בפה, המצב הוא תקין, הכמות של החיידקים הזאת יורדת משמעותית. איך אנחנו יכולים לשמור על הבריאות של הפה של התינוק, חוץ מאשר את הרפואה המונעת, לפני שהשיניים הראשונות שלו בוקעות? אם נחזור לאם שהיא עדיין בהיריון, להקפיד על שתייה של מים מופלרים, מים שמכילים פלואוריד. כן. הפלואוריד, כלומר, יש לו תפקיד. מי ברז, כן. מים מינרליים בעצם לא מכילים פלואוריד, חשוב לזכור. מי ברז, מים מסוננים מכילים. הם נכנסים כבר בתקופה של ההיריון, כאשר נוצרים הנבטים של השיניים, לתוך התשתית של השן, והם משפיעים על הסיוט שלה. בעצם החוזק של השן מושפע מאוד מתחולה של פלואוריד. וכשהשן הראשונה כבר בוקעת, מה אז אנחנו צריכים לעשות? לצחצח אותה. לצחצח אותה. כלומר, שן אחת, להתחיל לצחצח. להתחיל לצחצח. יש אמצעים יותר קלים לצחצוח. קודם כל, אתה מרגיל את הילד להרגלי היגיינה נכונים, נותן לו גם לשחק עם המברשת, מסביר לו, נותן לו גם דוגמה אישית, תינוקות ומחהורים. אוהבים גם צחצח להורים את השיניים. נכון. משתמשים אני תמיד ממליצה על שתי מברשות זהות, אחת לאם, להורה, אחד לתינוק, כי בלאו הכי הוא לועס והורס את השן, הבלאי שלה מאוד גבוה. ואז ההורה עם המברשת הזהה מצחצח והמברשת נשארת תקינה. מתי מומלץ להוסיף משחת שיניים למברשת? מאיזה גיל? הקריטריון הוא מגיל 2 והלאה. אני ממליצה קצת לפני, אני אפילו ממליצה מגיל שנה. הכמות צריכה להיות מאוד מאוד זהירה. אם מגיל 2 ממליצים על גודל של אפון, אז מגיל שנה הייתי ממליצה על כמות מזערית, ראש סיכה, משהו כזה. כן. לתת להם התנסות בטעם. כן. וגם על הפלואוריד שמכילה משחה היא מאוד קריטית. היא שומרת על השיניים הצעירות. השיניים הצעירות כאשר הן בוקעות, רמת הסיוט שלהן היא נמוכה, הן יותר פגיעות להששת. חשוב להגן עליהן יותר. כן. איזה מחלות יכולות להיות בגיל הזה שקשורות להששת? אם יש מחלות כאלה? חורים בשיניים. חורים למטופלים יכולים להגיע לזיהום, וזיהומים בפה, נפיחויות, סימנים קליניים של חום גבוה, הרגשה לא טובה, חולשה. איך אנחנו יכולים לזהות שלילד שלנו או לתינוק שלנו יש הששת? כלומר, את ממליצה ללכת לבדיקת שיניים אצל תינוק בן 2? בהחלט, כן. בהחלט אפשר להגיע אפילו לפני, במקרים שיש לנו פגים, תינוקות שהם פגים, יש להם סיכוי מוגבר יותר ליצירה של פגמים בשיניים, ולכן איתם אפילו הייתי מגיעה הרבה לפני. כלומר, האיתור וההבחנה של הששת נעשית רק על ידי בדיקה שלך, של רופא שיניים לילדים. הסופית תהיה כמובן על ידי רופא השיניים, אבל הורה שרואה שד שהיא לא נראית מבריקה ויפה ולבנה, זה כבר צריך להיות חשוד בעיניו שיש איזושהי בעיה, או פגם, או מתחיל תהליך הששתי. איך את בתור רופאה יכולה לגשת לתינוק שלא מכיר אותך, או שמתחיל להכיר אותך,
והוא לא בונה לה, אוקיי, תבדקי, לא פותח לך את הפה בכיף, את צריכה באיזשהו מקום לפלוש לגופו, איך זה הולך? רופא שיניים לילדים צריך להיות פסיכולוג, הוא צריך גם לאהוב ילדים, התינוק נשאר על ההורה, מדברים איתו, נותנים לו איזושהי הכרה של המקום, זה לוקח קצת זמן, לא מתנפלים עליו. כן. בשיחה, בסיפור, בכל מיני אמצעי המחשה, לאט לאט פותחים את הפה, יוצרים קשר עם התינוק ובודקים. זה לא צריך להיות איזה משהו מסובך יותר מדי. איך אתם משתמשים בהלחוש לפעמים כשאתם בודקים בבדיקה? אני לא מדבר בטיפולים. לא, בהחלט לא. רק בדיקה. איך אתם מטפלים בילד שמגיע עם הששת? בגילאים המאוד צעירים? כן. במידה והילד משתף פעולה, עושים טיפול שהוא מתאים כמובן לגילו, אם אפשר לעשות טיפול בלי שום דבר, עושים עם הלחוש מקומי וכדומה. יותר מקובל לטפל בגס צחוק, כי אז הילד יותר משתף פעולה, יותר רגוע, יש הלחוש מקומי של השיניים. מקרים אחרים צריך טשטוש, תרופות הרגעה לפני וגם הרדמה כללית. ומה אתם עושים בטיפול הזה? אתם פשוט סותמים חורים? מנקים את כל ניגי הששת, כן. נותנים הדרכה של היגיינה ותזונה, נותנים טיפולים מונעים, עושים טיפולים מונעים במרפאה על בסיס של פלואוריד, נותנים גם טיפולים הביתה, שהם גם כן מריחות של, יש משחה כמו התותמוש, שהיא בעצם מורכבת. משחה בטעם תות. היא יכולה להיות בכל מיני טעמים, זה השם של הטוס מהמילה שן. חשבתי תות. tooth-mouth. כן, tooth-mouth. והיא מכילה המון מינרלים, יש בה ריכוז מאוד גבוה של מינרלים וסידן, היא מחזירה בעצם את כל מה שחסר בשן כתוצאה מהתהליך הששתי, מהפירוק של החומצה, ואז זה בעצם מביא לאיזושהי האטה, נסיגה, הקפאה של מצב. את הזכרת לנו שילדים שנולדו פגים הם יותר מועדים לעששת. נכון. יש עוד אוכלוסיות של ילדים שיותר מועדים לעששת? ילדים חולים, ילדים שיש להם בעיות במערכת העיכול, תסמונות שונות, קשיים בבליעה, כל מיני דברים שיכולים לגרום לבעיה בלעיסה. מה לגבי תזונה של תינוקות? אני זוכר שלפני שנים רבות, איך שתינוק היה מתחיל לבכות, היו דוחפים לו מוצץ עם דבש, או היו דוחפים לו תה עם סוכר. נורא והיום. נורא והיום. אנחנו היום רואים את זה ומבינים שזה נורא והיום. אבל אגב, יש כאלה שעד היום עושים את זה. מה את מציעה לגבי תזונה של ילדים, או מה לעשות עם תזונה של ילדים, או מה לעשות עם ילדים אוהבים דברים מתוקים? בואי תיכנסי לזה קצת. קודם כל, ילד לא יודע מה זה מתוק, עד שלא מרגילים אותו. חלב האם והפורמולות הן לא מתוקות מדי. אם לא נרגיל את התינוק לשתייה ממותקת, אז הוא לא ידע מה זה. לתת לו מים בין הארוחות. אם רוצים לתת שתייה ממותקת, זה חייב להיות מכוס, ולעשות את זה בסמוך לאיזושהי ארוחה. לשמור על זמנים קבועים של מרווחים בין הארוחות, לא לזהות את בכי של תינוק כצורך מיידי במזון. יכול להיות שהוא זקוק לחיבוק, קר לו, רטוב לו, צריך לזהות למה הוא בוכה. התדירות של האכילה מאוד חשובה, גם סוג המזון. מזונות מתוקים או מלוכים שהם דביקים, הם גורמים לנזק הרבה יותר חמור, הם לא מתפנים מהר מהפה. מזונות דביקים. כלומר, לא רוצה לזכור בשמות, אבל כן. מה לגבי שיניים בקבוק? חמור מאוד. חמור מאוד. מכיוון שכמות הרוק המופרשת בלילה היא נמוכה, משמעותית, והרוק הוא הרי יוצר איזושהי סביבה שהיא עשירה בסידן ובמינרלים. כן. וברגע שאנחנו מקבלים בקבוק בלילה, הילד, הוא שותה מהבקבוק לפי הצורך שלו. זה יכול להיות גם במשך שעות או דקות מאוד ארוכות. יש פגיעה מאוד משמעותית בפה, כי רמת החומציות יורדת דרמטית. מגיע לנו ילד יותר גדול, הוא כבר לא תינוק, הוא כבר מבין, הוא כבר נמצא בגן, הוא כבר יודע מה זה, אני לא רוצה להגיד שמות של דברים איומים ונוראים, הוא יודע מה זה סוכריות, הוא יודע מה זה עוגות, הוא אוכל את כל דברי המתיקה האלה. יש גם סוכריות מסוג של טופי שהן נהדרות כי הן נדבקות עם הסוכר לשן כמו יציקה. נכון. ברגע שילד שלנו, מה את מציעה לעשות? נתנו לו משהו מתוק. איך שנתנו לו, תופסים אותו טרח, מצחצחים לו את השיניים. קודם כל לא לאסור. זאת אומרת, לא ליצור מין מצב שלא, אסור ממתקים. בסך הכל, בדרך כלל כשאנחנו אוסרים משהו, אז הילד נמשך לדברים שאנחנו אוסרים. להרגיל לאכול את אותם מזונות מתוקים, דביקים, מלוכים, לא משנה מה, או במרוכז, איזושהי מיני ארוחה כזאת של נשנושים, או בסוף כל ארוחה. ברגע שזה מתלווה לאיזושהי ארוחה, הנזק שלו הוא מופחת משמעותית. בוקר, ערב חייבים לצחצח. בוקר אחרי ארוחת הבוקר במידה וזה ניתן, וערב לפני השינה. זה מספיק.
קארוס ובקטוס זה הספר שהילדים שלי גדלו עליו, אבל היום יש ספרים אחרים שאני מניח, ושיטות אחרות שיכולות לעזור לילדים. אז מה שלא יהיה, תשמרו על השיניים של הילדים שלכם, צחצחו להם את השיניים, תלמדו אותם את השגרה, אחרי ארוחת בוקר לצחצח שיניים, אפשר גם לפני וגם אחרי, וכמובן לפני השינה. תודה רבה לדוקטור רוזי בר חנן, ואנחנו עוברים לפטרוזיליה.